כאשר מביאים את כל המילים, כל החיפוצים, סוף פרק למטר. וירא משה את כל המלאכה, והנה עשו אותה כאשר ציווה השם כן עשו, ויברך את משה. שמביא את דרש חז"ל, אמר להם, יהי רצון שתשרה שכינה במעשה ידיכם, ונועם השם אלוקים עלינו, מעשה ידינו כהנה עלינו, מעשה ידינו כהנהו. זה אחד הפסוקים שמופיעים בפרק צדיק בתהילים, פרק תפילה למשה. והפסוק הזה, פסוק כפול, ינועם השם אלוקינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, נזכר שמעשה ידינו יהיו אמיתיים, בנויים היטב, כוננויות, זה דבר יציב, נזכר שמה שאנחנו בונים יהיה בניין יציב, ומעשה ידינו כוננהו. מה זה כוננהו? זאת אומרת שמעשה ידינו הוא מכונן את הקדוש ברוך הוא. איזה פלא, הרי הקדוש ברוך הוא ברא עולם שאי אפשר לדמיין את הגדולה שלו והעוצמה והחוכמה, אי אפשר לדמיין מה גודל המלאכה שהקדוש ברוך הוא ברא בעולמו. ומה יכול כבר אדם לפעול? באים בני ישראל, כל העם מתגייס, כל החכמים מקימים משכן. מה זה מעשה האדם, מה זה משכן, לעומת מעשה השם? זה שום דבר. זה כלום. זה דומם, זה שברירי, אין בזה חיים. כמה כבר חוכמה יש בזה. רואים אנשים הכי חכמים, חכם לב, וגאונים, ואומנים, ומה לא, וחומרים. בסוף מה? גם החומרים זה הקדוש ברוך הוא הביא, והחוכמה השם נתן, וגם אחרי כל זה, מה כבר, מה יעשה האדם? יש כזאת התרגשות עצומה שהאנשים בנו, האדם בנו משכן. זה מה, מה אתם עושים? שום דבר. מעשה ידינו, מה שאנחנו עושים פה, מעשה ידינו כוללהו. זה בונה את השם, זה מכונן את ריבונו של עולם. מעשה ידינו, מה זה מעשה ידינו בכלל? מה זה כלום? זה שום דבר. לאבל מול מעשה השם. זאת אומרת, כתב הרב, דברים שגופלים גם בספרים, שחיים ועוד. שהקדוש ברוך הוא ברא עולם באמת עולם שלם. ברא עולם שלם, ברור בחוכמתו. והעולם שהשם ברא מושלם, מושלם כמעט. כל עולם שהשם ברא כמעט מושלם. חסר רק דבר אחד קטן. מה שחסר בכל העולם שהשם ברא, זה את שותפות האדמה. אז זה נראה ממש שולי שבשולי. אבל הקדוש ברוך הוא ברוב ענוותנותו וחסדו. שאנחנו לא מצליחים להבין את הענווה האלוהית, את החסד האלוהי. הקדוש ברוך הוא קבע שכל העולמות שהוא ברא, כל הטבע כולו, כל העולם כולו, תלוי במעשים של ישראל. מה שישראל עושים, זה מה שקורה. וכמו מכונה ענקית, מפעל ענק, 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 שחסר לו רק מצת קטן כזה. המצת הקטן שמפעיל לכל המפעל הענק, הוא נתן לנו. קח את זה, נתן לישראל. זה מדהים, בלתי נתפס. את מה שמכונן, את כל המכונה, מה שמפעיל את כל מה שהשם ברא, זה ישראל. זה מלאכתם של ישראל, עבודתם של ישראל של ישראל. אנחנו לא מצליחים לתפוס את זה. כל הפרק בתהילים הזה, פרק צדיק, מתאר כמה אדם הוא כוף. מה שנותן לבאים 70 שנה, כמו רק שמונה שם רמב"ם, עמל ואבן, כי גז, חיש ונעופר, מי יודע עוזפיך? ציץ וחולה ונובל כלום. מה זה האדם בכלל? הקדוש ברוך הוא בא אלינו
אנחנו כאל חולפים, ומי אנחנו בכלל? והחליט שכל העולם, כל הבריאה, תלויים בנו. אם ישראל מקבלים תורה, מותר. אם לא, כל העולם טוב ובואו. אם ישראל מתפללים, יש עולם. ישראל לא מתפללים, אין. אין עולם. העולם לא קיים, העולם לא עובד. מערכת לא עובדת. כל הטבע נעצר, הכל יושבת, לא יתקיים, לא יהיה לעולם, בלי שישראל עושים את מעשיהם להשרות השכינה. וההסתכלות הזאת, שמעריך בה מאוד חיים ולוז, נפש החיים, כל שער א', משקיע כוח חזר על צרות, וגם בשער ד', מטילה אחריות אדירה, שהיא מאוד מאוד מרגשת, על אחריות עצומה על האדם. אדם בישראל צריך להבין איזו אחריות מוסרית אדירה מונחת על הכתפיים שלו. שלא יחשוב האדם לעצמו מה אני ומה חיי, מה אני עם שום דבר. לא נכון. תדע לך שאתה אחראי על כל תפקוד העולם כולו. כמה אור יהיה בעולם, כמה ברכה, כמה חיים, כמה שמחה. איך העולם הזה ייראה? בכל המובנים שלו. הגשמיים והנפשיים והרוחניים, הכל תלוי רק בדבר אחד. ממעשיהם של ישראל. במלאכה שלנו. כל העולם ניזון בזכות הקורבנות, בזכות התפילות. כל העולם. אומר הנציב מבולוז'ין, שלכן, במגילת שיר השירים, הקדוש ברוך הוא קורא לכנסת ישראל רעייתי. מה זה רעייתי? רעייתי מלשון הרועה. שהיא רועה, רעי את גדילותיי, על משכנות הרועים. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, את הרועה שלי. חשבנו שהשם הרועה שלנו, שם רועי לא יחסר, אומר הקדוש ברוך הוא לא. אני הכבש, ואתם, עם ישראל, אתם הרועים. איפה שאתם הוליכים, זה מה שיהיה. לאיפה שאתם הולכים, זה מה שקורה. אתם תעבדו את השם, אתם תקריבו קורבנות, אתם תלמדו תורה, תתפללו, אני אחריכם, יביא ברכה. לא, לא יהיה. עד כדי כך, שלכן, כל המשכן כולו פונה בסופו של דבר, אל הפסוקים שאנחנו קראנו היום ואתמול, קורבני לחמי לאישה, מה זה לחמי? שאנחנו מביאים את הלחם. זאת אומרת, אנחנו מזינים, אנחנו מפעילים את הלחם, את כל המזון, את כל המערכת של כל הקיום. והכל הקדוש ברוך הוא תלה את עצמו, את כוחו, את גבורתו, בלחם שאנחנו מביאים לו. בתפילות שאנחנו מתפללים, ברצונות שאנחנו רוצים, בתורה שאנחנו לומדים, במצוות, אנחנו הרועים שלו, אנחנו מזינים אותו. קשה מאוד לעבוד את הענווה הבלתי נתפסת הזאת של הקדוש ברוך הוא. איזה חסד עשה השם איתנו. הפך אותנו להכי חשובים, הכי משמעותיים. אז הברכה שמשה מברך אותנו, ויברך אותה משה, זו ברכה שהיא בעצם הצלת תפקיד. הטלת משימה. כל הברכה של כל העולמות תלויה בכם. כל השפע הברכה תלוי בישראל. ביום החודש הראשון, באחד לחודש, תקים את משכן אוהל מועד. באלף בניסן, מצווים ישראל להקים את אוהל מועד. בדיוק עוד חודש. בניסן, יש וכל הטבע התחדשות עצום. כל הטבע פתאום רואים את מעשה השם. רואים את השפע של היבול, הפריחה, הצמיחה, והחיים. מה ראו מעשה השם? ברכת האילנות. רואים את כל השפע שהשם ברא. כל הטוב הזה גדול הזה שהשם מביא לעולם. ובו ביום הזה, באלף בניסן, בחודש האביב,
עם ישראל מקימים את המשכן. כלומר, שהקמת המשכן, העבודה שעם ישראל יעבדו, זה האביב. זה מה שיביא אביב לעולם. מה שדואג לזה שיש אביב בעולם, וברכים, וצמיחה, ופירות, זה הכל, הכל עבודתם של ישראל. הכל תלוי בישראל. אתם האביב של העולם, אתם קובעים את דופק החיים של העולם. זאת אחריות בלתי נתפסת. מטרת האחריות הזאת לגרום לנו לגדול, להיות כמו אלוהים. לגרום לנו לא להרגיש אורחים בעולם הזה, שבאים לפה וקוטפים פירות ופרחים מכל הבא ליד, נהנים והולכים. שזאת שחיתות. כשאדם בא לפה לעולם, כל העולם משרת אותו. הוא בא, לוקח, נהנה, אומר תודה והולך. זה האדם. כל היצורים בעולם תורמים. כל אחד עושה פה משהו. המים משקים את הקרקע, והקרקע מצמיחה צמחים, והצמחים מביאים פירות לכל בעלי החיים. הבעלי החיים גם תורמים לצומח, ובעלי החיים אוכלים אחד את השני ועוזרים אחד לשני בלי לדעת בכלל. כולם נותנים אחד לשני משהו. כולם דואגים לקיומו של העולם. והאדם מגיע, והוא בא, ולוקח מה שהוא רוצה. לא. האדם הוא אחראי על התפעול של הכל. הוא צלם אלוהים. אומר נפש החיים, והי האדם לנפש חיה, לנפש חיה הוא הנפש החיה של כל העולם. הוא הנפש החיים, הוא הלב הפועם שמחיה את כל, בזכותו כל העולמות עובדים. הוא המניע של הכל בעבודתו. אדם לא בא לאדם הזה כדי ללקף וכדי לקטוף וכדי ליהנות ולקחת, אלא אדם בא כדי לעבוד, כדי להפעיל את הכל, להיות כמו הקדוש ברוך הוא. וזה עניינם של ישראל. כל היצורים בעולם, כולל אומות העולם, הם מקבלים חלק. בישראל הם בצידו של הקדוש ברוך הוא, מהצד שהמביא, מהצד שנותן, מהצד שמעניק, מהצד שדואג שיהיה. הם מביאים את החיים, הם מקור החיים. אתם מדבקים והשם אלוקיכם חיים כולכם. זה כוחם של ישראל, כוחו של כלל ישראל. אלה פקודים. זה תפקיד, זה ייעוד, זה משימה. ופקודי המשכן, משכן העדות, עבודת אוהל מועד, משימת העבודה. עבודת אל אביב, עבודת כל העם. וישראל אומנם מתנדבים, אבל צריך לדעת שמעבר להתנדבות יש חובה, מחויבות. התנדבות זה דבר מאוד חשוב, אבל יש את המחויבות הבסיסית. המחויבות הבסיסית שעם ישראל מחויבים לקיומו של עולם. לכן כל העובר על הפקודים, שבלשון הזאת פקודים, לשון תפקיד, מבין 20 שנה ומעלה, כל אחד חייב להביא מחצית השקל, כותבת התורה, פרשת פקודי, פסוק עבב, או מחצית השקל שקראנו גם פרשת כפיסה חוזרת שוב בפרשתנו. וזה חובה. כלומר, חובה כמו שבגיל 20 כולם חייב לצאת לצבא. בגיל 20 אנחנו נראה בספר המדבר, כל אחד חייב לצאת לצבא. כל יוצא צבא בישראל בגיל 20. אז כך גם מגיל 20 כל אחד היה חייב להביא מחצית השקל. כלומר, אתה חייב להשתתף בעבודת הקודש. זה לא, זה זכות, זאת חובה, זה מחויבות. אחריות אדירה שמוטלת על כל אחד ואחד, אחריות בקיומו של העולם, מחצית השקל ושקל הקודש. כל העובר מהפקודים.
מה עשו ממחציות השקל? כתוב בתורה. לקחו בקע לגולגולת, מחצית השקל בשקל הקודש, והיא מעט כיכר הכסף, לצקת את אדני הקודש ואת אדני הפרוכת, מעט אדנים, מעט הכיכר, כיכר לאדם. מה שעושה חשבון, היו פה כמה תרומות, כמה עניינים, ומה שנתנו מחצית השקל, זה ממחצית השקל, בנו את האדנים שעליהם עומד כל המשכן כולו. אדני הכסף שעליהם עומד המשכן, זה ניתן ממה שעם ישראל הביא מחצית השקל. וכך גם בתחילת פרשת כי תשא, מחצית השקל, וזה בנו את האדנים. רש"י כותב בתחילת פרשת כי תשא, בפסוק ט"ו, שלוש תרומות, אני אומר זה. כי כתוב בפרשת כי תשא שלוש פעמים תרומה. תרומת האדנים, וזה היה על ידי מחצית השקל, שעלה סך הכל מעט כיכר, מאה כיכרים. הוא מביא את הפסוק שלנו בפרשת פקודי. ואחר כך יש את המניין השני, אחרי שהוקם המשכן, שזה בפרשת במדבר. אז נותר עוד פעם מחצית השקל. והשלישית זה תרומת המשכן. אם כן, מה עשו עם מחצית השקל שזה חובה? את האדנים. את התשתית. על זה הכל עומד. העולם כולו עומד, המציאות כולה עומדת על החובה, על המחויבות. על המחויבות השוויונית של כל אחד ואחד מישראל חייו. זה אומנם זכות, אבל זו גם חובה. חובה של כל אחד ואחד מאיתנו, של כל האומה כולה. חובה שבה כולנו שווים, אין הבדל. כולנו שווים בחובה הציבורית הזאת, הלאומית הזאת. לדאוג לקיומו של עולם, לדאוג לאחריות הציבורית לכלל ישראל, שאנחנו אחראים לקיומו של עולם. ואף אחד לא יכול לומר, זאת לא המשימה שלי, אתם קוראים אדם, זו המשימה הלאומית שלי. לדאוג לעולם, לדאוג שיהיה עולם, לדאוג שיהיה חיים בעולם, לדאוג שיהיה קדושה בעולם, לדאוג שיהיה טוב בעולם, שיהיה ברכה, וברכו בך. זאת חובה, זאת פקודי, זאת מחויבות. שאר הדברים זה על גבי תרומה, אבל התשתית, הכיכר כסף, האדני הכסף, שהאדנים שעליהם הכל עומד, הכל על זה. אדנים זה אותם אותיות של שם אדנות, א' ד', כמו אדני המשכן, אדני הקודש, א' ד', זאת אומרת שיש את השם הנעלם הנסתר, השם יוד כמרקה, שהוא הרצון האלוהי משמיים, אבל החיים שמתגלים בארץ, שם אדנות, זה השם שמתגלה אלינו, הכל תלוי בנו, באדנים. האדנים, האדנות, הופעת החיים שמתגלה כאן בעולם הזה, קיום העולמות בשם אדנות, זה תלוי בישראל, זה תלוי באדנים, זה תלוי במעשיהם של ישראל. ואם אדם מבטל תורה, אז צריך לדעת שזה לא חשבון אישי שלו, טוב, אני ביטלתי תורה. זה בעיה עולמית, אומר נפש החיים. אתה תדע לך שאתה חרות על כל העולם עכשיו. אחר כך תתלונן, למה יש צרות בעולם, למה יש בעיות זה, אתה לא הקיימת מצוות, אתה לא התפללת. אתה לא עשית את מחובתך, את מלאכתך, לא עשית את העבודה שלך, את החובה. את אחריות, גם צריך להרגיש, כן, את התפקיד, את הפוקד על פי משה, שמעשה ידינו כונני הוא, המעשים שלנו מכוננים אותו, מכוננים את שם אדנות, מכוננים את תופעת החיים שבעולם הזה, את כל הברכה הגדולה שמופיעה בעולם הזה. משה מרגיש כל כך הרבה אחריות, כל האחריות, משה מרגיש אותה, הוא מרגיש את האחריות של כלל ישראל. כל כך מרגיש את האחריות שהוא מקים את המשכן לבד. חז"ל אומרים שהיה לו עוצמה אדירה, הוא מרגיש את העוצמה הזאת שהאחריות עצומה הוא מרגיש. אז הוא בלבד הקים, לשון המדרש, הניח לו הקדוש ברוך הוא הקמתו.
שלא יכל שום אדם להקימו מחמת כובד הקרשים, איזה כובד האחריות, שאין כוח באדם לזוקפן או משאין מידו. האחריות נותנת כוח. כשאדם מרגיש אחריות, יש לו מקבל כוחות. כשאם אדם מרגישים, אין לי כוחות. איפה יהיה לי כוח? האחריות מעניקה. כשאדם מבין את גודל האחריות על העולם, על תקומת העולם, על קיומו של עולם, מי יקים את המשכן? מה יהיה היום בעולם? לא מקבל מזה כוח. אז משה מעמיד. אמר משה לפני השם, מה אפשר הקמתו על ידי אדם? אמר לו, עסוק אתה בידיך, אתה תתאמץ מצדך ואני אעזור לך בניסתם. אנחנו באים מצדנו עובדים, השם בא לעזור. בוודאי שהשם עוזר הכל. אבל הוא נתן לנו להניע את זה. אתה צריך לבוא משה, לפעול את ההקמה ואני אעזור לך. הוא קם למשכן. אז מצד אחד משה פועל, ואנחנו מסייע בידו. את הכל הכל משה מאמין, ולפי חז"ל, בכל שבעת ימי המילואים, עד א' ניסן, כל יום הוא פירק והרכיב את המשכן, כך לפי הגמרא, כל יום. פירק את המשכן והרכיב אותו, פירק והרכיב אותו, רק ביום החודש הראשון, בא' בניסן הקים אותו, משה, ואמר לו, אמר לו, השם יצא אותה לא מפרק. טוב, עכשיו, כן, המשכן עומד, זה היה בא' בניסן, הוקם המשכן, והרכב משה את המשכן, והכין את הכל, ביום הקמת המשכן, הקריב את הקורבנות, והתכוננו הכהנים להיכנס גם הם לעבודה. כל הברכה של העולם תלויה כאן. היה בעבודתם של ישראל. כוננה עליהם. אנחנו נזכה שמה שאנחנו עושים יהיה יציב, יהיה חזק, יצליח. אז הם מתפללים מהשם. שהשם ייתן לנו שמה שנעשה, נעשה יצליח, יהיה חזק, יהיה מכונן, יהיה בנוי היטב. אנחנו מתפללים, יודעים, שמעשה עדינו, כוננה בו. אנחנו מושיעים את, מושיעים את העולם, כביכול נותנים, תנו עוז לאלוהים. עם ישראל גם תנו עוז לאלוהים. זה מה שמשה כאילו? זה מה שמשה אמר לך את ההסכם המשכן? כן. זה מה שמשה זה במחיר בית אלים, אריק צדיק. גם היו שני עמודים בכניסה לבית המקדש שבנה שלמה. עמוד אחד קראו לו יכין, ואחד בועז. יכין זה כמו לכונן. זה העמוד הימיני שהוא מכונן, אנחנו מכוננים. ובועז נותנים עוז לאלוהים. כוננהו ותנו עוז לאלוהים. אנחנו מכוננים את שם השם ובונים ונותנים עוז להשם. אנחנו בונים את העמודים, אנחנו עמדים שעליהם העולם עומד. כל העמודים, הכל עומד עלינו. הכל עומד על ישראל, הכל עומד על תורתם של ישראל, הכל עומד על תפילתם של ישראל. כמו שאומרת חנה בתפילתה, שלהשם מצוקי ארץ וישת עליהם תבל. מה זה מצוקי ארץ? מה זה היצוקים? הדברים, היסודות של הארץ, שעליהם מושתת את כל התבל, ואת הגמרא בסנהדרין, פרק שלישי, שזה לימוד התורה. ישראל לומדים תורה, הבל הפה שלנו שאנחנו לומדים תורה, זה מצוקי הארץ, זה מחזיק את כל העולם. אומר רש"י, זה מחזיק את כל המציאות. מה שנותן חיים, מה שמקיים את מצוקי ארץ, מה שקיים את העולם, זה שישראל לומדים תורה, מקיימים מצוות, מתפללים, אנחנו עושים את מצבה של הקדוש ברוך הוא. אז ממצב של עם שנמצא בגלות, בשעבוד מצרים, וכמעט לא קיים, כבטל, מתברר מי זה ישראל, שהם מקיימים את העולם, שכל העולם תלוי בהם, בעבודה שלהם, ולכן אנחנו כל כך חושפים לבניין את המקדש. כי בניין את המקדש, בו תלוי כל הברכה של כל העולמות. כל השפע של העולם תלוי במקדש. כשבית המקדש בנו, ואנחנו עובדים בו, אז כל העולם מתברך. יש חוכמה בעולם, ויש שפע בעולם, יש שמחה בעולם. כל הטוב של העולם, הכל הכל תלוי במקדש. כל הכל האור של העולם, אורו של העולם. ולכן כל כך אנחנו מצפים, מחכים. אנחנו היום יש לנו ברוך השם גם הרבה עבודה, רוצים עוד יותר עבודה, כדי להביא עוד יותר ועוד יותר ברכה
על עמך ויקלתך עשה. שוב ישועות ונחמות לכל ישראל, בשורות טובות לכם, חודש טוב.